שלושה חודשים אחרי שיצא מחופי טקסס, הגיע השבוע אסדת הענק שתפיק את הגז מקידוח תמר. הפרויקט השווה מיליארדים של יצחק תשובה, ידע מחלוקות רבות, עכשיו זה קורה. הגז אמור להגיע אלינו כבר בחודש אפריל. כתבנו אלעד שמחיוף היה בביקור ראשון על האסדה. במבט מלמעלה זה אולי לא נראה כל כך גדול, אבל כדי לתת פרופורציות נספר שדגל ישראל הזה שקיבל את פנינו הוא הגדול ביותר שנוצר אי פעם. משקלו יותר מ-600 קילו, והדגל הזה בסך הכל מכסה בקושי את אחד ממנחתי המסוקים של אסדת תמר. This is the biggest hook in the world and we can lift 5,000 Toyotas at the same time. Or we can lift 20 Boeing 747s fully loaded. 13,000 טונות של פלדה מרכיבות את האסדה שגובהה כולל 290 מטר, גבוהה יותר מהמגדל הגבוה בישראל. כ-300 אנשי צוות יעבדו כאן 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. I'll show you, here's the laundry room where all the laundry is done. Here's the cinema. שלושה חודשים מאז שיצאה מחופי טקסס דרך מפרץ מקסיקו, עגנה השבוע האסדה 24 קילומטרים אל מול חופי חיפה. ביום חמישי האחרון נערך על סיפונה טקס החנוכה. יצחק תשובה, אחד השותפים הבכירים בקידוח, היה נרגש במיוחד. אחרי שנה עסקית עמוסה, הוא נכנס למגרש האנרגיה הבינלאומי. חבלי הלידה של הפרויקט היו לא פשוטים, עימותים עם הממשלה, ועדת שישינסקי והארגונים הירוקים הם רק חלק מאבני הדרך שהובילו לרגע הזה. וכאן סיפק תשובה שהסתפק בהצהרה בלבד ולא רעיון, אמירה שמרמזת על תוכניותיו לעתיד. סוד ההצלחה בחיים הוא להאמין, לרצות, להתמיד, אסור להיכנע. ובעזרת השם יהיו עוד קידוחים ותגליות נוספות והכנסות תמשכנה לגדול. הגז מתמר צפוי להגיע החל מאפריל 2013. אין מחלוקת שהמשק הישראלי מחכה לו. עכשיו צריך להיערך בהתאם. אתה צריך לפתח יכולות הנדסיות בתחומי הקידוח, בתחומי ההולכה, בתחומי ההגנה על הסביבה, בתחומי משפט בינלאומי, בתחומי מסחר בינלאומי. השדה הזה הוא ענק. אנחנו עוד לא שם. אבל אנחנו בדרך לשם. עכשיו העיר הזו בלב ים מתחילה לתפקד במטרה אחת בלבד, להצליח להביא גז לישראל בתוך שלושה חודשים. The Tamar development qualifies as a mega project and Israel is a very unique market because we're the only supply of gas in the country. So we have to deliver a very reliable supply. בהרבה בחינות פרויקט תמר הוא אבן בוחן ליכולת והפוטנציאל הישראלי. התקווה היא שבניגוד לכמה מקרי עבר בתחום התשתיות, הפעם המבחן יעבור בהצלחה. אנחנו ממשיכים עם המוסף, עם הרטורט.